איך יוצרים חולצות ברובלוקס? אני יצרתי אותם. אוקיי, אז דבר ראשון נכנסים לפינטרסט, ואז הולכים לחיפוש וכותבים חולצות של רובלוקס. מחפשים משהו בסגנון הזה ולא בסגנונות אחרים. רגע, אני אחליט מה אני רוצה. לא את זה. טוב, נראה לי אני אקח את זה. לא, רגע. את זה. אוקיי, בחרתי. רגע. הנה את זה. ואז עושים הורדת תמונה. לוחצים על 3 נקודות ואז הורדת תמונה. ואז הולכים לרובלוקס. לוחצים על 3 נקודות למטה. ואז הולכים לדבר הזה. ואז לוחצים על 3 קווים. ואז עושים על הדבר הזה, נכנסים לכאן, הולכים לכאן, לי זה מופיע, אז אני עושה X, ואז הולכים לאחרון, לוחצים על זה, ואז לוחצים על זה, ואז זה מראה לכם את התמונות. רגע, הנה, אני אלחץ על התמונה שאני בחרתי, עכשיו לוחצים כאן, ואז הנה יש לנו, זה פשוט ניתן, זה למה זה ככה. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם איך אתם משיגים את החולצות האלה שאני יצרתי. אז נכנסים לכאן, ורגע שנייה, איך קוראים לי? אני לא זוכרת איך קוראים לי. אוקיי. רגע, נחכה שזה איתן. אוקיי, הבנתי איך קוראים לי. אז כותבים רובלוקס. רגע. רובלוקס 556 4819 3. ואז נכנסים אליי. אם אתם רוצים אפשר גם להוסיף אותי. לוחצים על 3 נקודות. ואז על זה, ואז אתם מגיעים לכאן, ואז אתם לוחצים כאן, כאן, וככה אתם משיגים את מה שאני יצרתי. מקווה שעזרתי לכם, וביי!